אוקיי, נראה לי שזה עובד. טוב, אחרי הניסיון כושל של קובי, נעבור למשהו יותר רציני. טייק 2, אקשן! ועכשיו, קבלו את תום, הסקייטר הטוב ביותר בכל הזמנים, מנצח את הזמן ושובר את השיא של עצמו. בבקשה. תלך. הכל את זה? זה דבר הזה? יו! קולט את זה? תלך, תלך! יו! תום, די, זה לא מצחיק, נו! תום, אל תיגע בזה! תום, נו, אל תקרבו לשם! תום! ניסה בזמן, נמריא למעלה כמו בחללית אל העבר, ובין שם לכאן, רחוק מפעם ארץ עתיקה, ובה נמצא סימן למטבעות הזמן בארמון הזמן, אני יושבת ומולכת כאן על העולם, פה נולדה מזמן כל ההיסטוריה נפנפו חזק, כי כבר נהיה לחם רוצה עכשיו לילה שענרה, הורס קבוע קטע שעונים, הוא מסובב את כל המחוגים, מעיף ברוח מנסה לשדוד את מטבעות הזמן לשלוט על העולם אם ניסע בזמן, עכשיו קדימה עוד מיליון שנה, אל העתיד בוא נמציא מכשיר, או צעצוע שיתיס עכשיו מכאן ועד בכלל למעלה שוב, מהר דוהרת להציל עכשיו את העולם